אוקיי, אז אנחנו ממשיכים, יש פה Price Tax History. דבר נוסף, אתם יכולים לראות שפה, גם פה, אתם יכולים לראות באיזה תאריך ואיזה מצב היה, זאת אומרת, האם הבית, מתי הוא עמד למחירה, בכמה קנו את הבית. אתם יכולים לראות שפה הבית נמכר ב-$64,000, אתם יכולים לראות גם מי המתווך שמכר את הבית. אוקיי? הנה המתווכת, קייטי המהממת. פה אתם יכולים להיכנס גם לנושא של Tax History, אם אתם רוצים קצת לקבל מידע על הנושא של המיסים, וגם פה כבר הלינק שהשתמשנו בו מקודם, הנושא של ה-County Website. שימו לב, יש הרבה הרבה מידע שצריך מה שנקרא לעשות הצלבה. קצת על הסביבה. אוקיי, אז הוא מעריך לכם פה כמה בתים בסביבה נמכרים, שזה ממש ממש לא מדויק ולא נכון. כן, הוא מראה לכם עליית ערך של בתים שנמכרו לפי מה שנמכר בשנה האחרונה באזור הזה, ונותן לכם פה קצת מלל על ההסבר הזה. כמה זה מדויק? זה לא מדויק. ווקסקור. ווקסקור זה גם לינק מאוד מאוד יפה שאפשר להשתמש בו, כבר לחצתי עליו, אז אני רק אפתח אותו ברשותכם. פה אתם יכולים בעצם לקבל מידע קצת על השכונה עצמה, אם תסתכלו, הוא יכתוב לכם שהשכונה הזאת זו שכונה שבעצם מומלץ שיהיה לך רכב שאתה גר בבית הזה, כי בעצם אין משהו כל כך קרוב לבית, אז אתם יכולים לראות פה, להיכנס גם למפה, אני לא נכנס כרגע למפה, וזה ייתן לכם מידע על בתי ספר קצת, על נושא של מסעדות וכדומה. אוקיי? בואו נמשיך למטה קצת באתר, תוכלו לראות פה איפה אפשר לטייל, איזה דברים יש בסביבה, יש פה עוד המון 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 לינקים, אתם מוזמנים להיכנס ולהמשיך לחפור בנושא הזה. נמשיך למטה. באתר הזה פה הוא מראה לכם את הערכות שלו דרך אגב, על מה הוא נשען, כל צבע מציין משהו אחר, אוקיי, אם זה עומד למחירה, בדרך כלל אדום זה עומד למחירה, הצהוב זה בתים שנמכרו, ושוב אני מרגיש את הצורך להדגיש את זה, הוא לא יודע להעריך את הסכום המדויק, אוקיי? ככה עובדת המערכת של זילו. נותן לכם הצעות לבתים בסביבה, בסדר? ואנחנו נמשיך פה לדבר הבא, home expense, וכרגע אין את זה פה, זה מאוד תלוי מה owner מכניס מבחינת עלויות נלוות, ובואו נתייחס גם לנושא של בתי ספר, הרבה משקיעים אוהבים להסתכל לזה, אז גם פה יש לכם נושא, יש את הנושא של לינק של great school, אני אכנס, ואפשר גם פה להיכנס בפנים דרך אגב לכל בית ספר, ולראות למה הוא קיבל דירוג כזה, אוקיי, שימו לב, פה יש לכם המון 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 לינקים. שזה בא כמובן סרטון בנפרד, כמו שאלברט אוהב להגיד. אוקיי, ירדנו למטה, כרגע זה די כולל את כל המידע שדיברתי. בסדר? אני חוזר למעלה. שימו לב, owner view. owner view אתם צריכים להיכנס, ודרך אגב, עדיף אולי שאני לא אגיד את זה, אבל כמעט כל אחד יכול להיכנס ולהיות owner של בית, אבל אני נכנס כ-owner, ופה בעצם אני יכול להזין את המידע שקשור לבית. בסדר? edit facts, אני יכול בעצם לערוך את זה, ושימו לב, פה, עובדות על הבית, אם זה כמה חדרי שינה, איזה בית זה, כמה חדרי אמבטיה, מה גודל הבית, מה גודל השטח, HOA, האם יש או אין ועד בית, צריך לקחת בחשבון שהרבה פעמים זה ועד שכונה, הוא גם יקרא HOA, או זה יכול להיות ועד בית אם זה בעצם קונדו. אוקיי, האם יש בייסמנט, שזה בעצם מרתף, או גראז'. גם פה אפשר לכתוב מלל ולתת קצת מלל חופשי. נמשיך למטה. additional information, אתם אם עשיתם תוספות בבית, כל הנושא הזה עשיר מאוד, אתם יכולים פשוט לסמן כל דבר, וזה דרך אגב מאוד מומלץ ליזמים, כן להיכנס, עשיתם שיפוץ למשקיע שלכם, כנסו, תפגיזו את האתר הזה במידע, זה רק מעלה את הערך של הבית, מסביר על הבית מה עשיתם, וזה נותן הרבה יותר מידע למשקיעים, על הסביבה עצמה ועל הבית עצמו ספציפית, כי לאט לאט זילו בעצם נשען על המידע הזה. אוקיי, אני ממשיך למטה, לא נכנס על הרוף, על כל הדברים האלה. video through, אפשר להכניס פה גם נושא של וידאו שבתוך הבית, לצלם, אם יש לכם צוות שיכול ללכת לצלם, אז תעשו walk through ותוכלו לצלם את זה, ופה אפשר להעלות תמונות. אוקיי, אם אני רוצה עכשיו סתם להעלות תמונות, אני עושה upload, אני בוחר סתם תמונה, ואני אומר לו open. אוקיי, הוא יאסיף את התמונה הזאת, שבמקרה הזה היא כבר פה. ברגע שהתמונה עלתה, אני יכול פה לערוך את המיקום של התמונה, להגיד אני רוצה את התמונה פה, ואז הוא בעצם מזיז את שאר התמונות, אם יש תמונות שאתם לא אוהבים, אפשר גם כמובן למחוק. אוקיי? אז בצורה תחתונה, מה שאני בא להגיד על זילו, זה אתר מאוד מאוד עשיר, מאוד מאוד טוב, יש בו גם נושא של רנטים, סלים, למצוא סוכנים, אפשר למצוא הרבה הרבה מידע, והוא עשיר מאוד, אבל לא להישען על המידע הזה כמידע שנותן לכם באמת ערך של בית. כן, על הסביבה אפשר ללקט מידע, איזה סוכנים, אתר מאוד מאוד מומלץ דרך אגב בקטע של מציאת סוכנים חדשים, מאוד מומלץ, אפשר גם פה למצוא הרבה פעמים, הוא נותן לכם המלצות של סוכנים. אז תסתכלו על זה,
וזהו, אני... זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוכים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוכים נדל"ן.